אני פוגשת אנשים, זוגות, שהם מנסים להיכנס להיריון, ולאישה יש הרבה פעמים, גם לגבר, אבל אני מדברת כרגע על האישה, שיש לה הרבה פעמים או טראומות, או חרדה, או הם בפחד, או דיברו איתם כל החיים שהיריון זה דבר קשה. והן לא נכנסות להיריון, ולי זה ברור שאני מדברת איתם, שיש פה קטע שהוא על בסיס של חרדה, הבסיס של לחץ. מה קורה לגוף שאישה בלחץ, ולמה היא לא נכנסת להיריון בגלל הלחץ הזה? הרבה פעמים אנחנו יודעים שסטרס, היום זה כבר מחקרים מראים את זה, שסטרס יכולים להביא גם למחלות אוטואימוניות, שהגוף תוקף. נכון. אפילו סרטן מדברים על זה כבר, התקפי לב, אולקוס, קוצר נשימה, כל האזורים האלה. המערכת תקועה, אוקיי? אז אני מניחה שזה גם מתחבר גם לאזורים האלה, שיכול להיות, אז אני מניחה פה שיש עוד אזור. אני חושבת שקודם כל אני תמיד ממליצה שמטופלים מגיעים אליי עם בעיות פיזיות, ואנחנו יודעים עוד פרויד דיבר על זה, על היסטריה, כן. כל המחקרים שלו הראשונים היו סביב זה שאנשים הגיעו אליו בהיסטריה, אבל היו באמת חלקים גופניים שלו תפקדו, וזה ישב בעצם על אזורים של חרדה מאוד מאוד גבוהים, אוקיי? הוא גם היה רופא. אני רוצה להגיד על זה שאני הרבה פעמים שאנשים מגיעים אליי עם חלקים גופניים, לאו דווקא של לא להיכנס להיריון, אני קודם כל אומרת, לכו לרופא, תעשו בדיקות גופניות. אם הכל נשלל, שהכל תקין, נגיד הם הולכות, והכל תקין, הכל בסדר אצל הבעל, והכל, נכון, יש מקרים כאלה, והכל בסדר אצל האישה. זאת אומרת שאנחנו באזורים אחרים, אנחנו כבר באזורים אולי של סטרס. ואז שווה או ללכת לטיפול, או אפילו לנסוע לסוף שבוע, ולהרפות. ואם גם אז זה לא קורה, אז אפשר ללכת לאיזשהו טיפול רפואי גם אפילו. טיפול נפשי, רפואי, כי לפעמים חרדה היא מחלה, אנחנו לא יודעים אפילו שהיא קיימת בתוכנו.